ציינת בינתיים טוקוטו, משאיר את זה לזלמנסון, שמחזיר לטוקוטו, מציא את זה החוצה לג'יימס יאנג, מוותר על הזריקה, מעדיף את החדירה, מחטיא, מחטיא גם את הניסיון השני, אבל בפעם השלישית זה נכנס. איזה אתלט, אבל ג'יימס טוקוטו. דאגלס, איזה כדור גדול של טוני דאגלס ופאטון, עם הפוסטר. פועל תל אביב, 35% מהשדה עד עכשיו. אילת אפילו פחות טוב, תראו את טוקוטו אפ אנד הנדר, איזה אתלט. חודר מוציא את זה לדוליטל, שזורק עד סוף שעון, מחטיא. כדור חוזר בהתקפה, דאגלס מוציא לידו הרד, שמקבל לא מעט הזדמנויות בשבועות האחרונים באילת, ולא סתם הוא מקבל אותן. הנה, סל שדה ראשון של אילת. מגרש היובל בהרצליה שם, אני לא פתוח. מהרצליה מובילה 68-67 על ירושלים. אני מזכיר לך שהשנה שלוש פעמים הרצליה ניצחה את הפועל תל אביב. אמנם כל הניצחונות היו... נעת עם הזריקת עונשין הטכנית הזאת. אולי קוטעת ריצה בינתיים, אובר, יופי של ספליט ונקודות. תודה קפלן, אצלנו אילת חוזרת ואולי עכשיו עושה מהפך עם אלן שמשאיר את זה לשוחמן. וריצת 14-3, אבל מאז לא מופס. בצד השני ג'וש אוהנס, בן משה עדיין בלי סל שדה במחצית השנייה. טוקוטו עם אדם אחרי אסיס של ברטי מור שבטעות כל המשפחה או משהו. שחקן מחויב, אומרים לו לרדת, הוא יורד, עושה את זה מהר. טוקוטו עם הנקודות, 11 פרי שוב, 63, הוא מסיים את העונה במקום השביעי, ובפעם הראשונה מזה 4 שנים סוגר את העונה במאזן חיובי. 25 נקודות לג'יי פי טוקוטו, 18 לברטימור.